דין דין? פיפו. מה את עושה פה? היא הקלה. מה אתה עושה פה? עובדים, מנהלים, זה המקום שלנו. עובדים? מה, אלד גם פה? תגיד לי, אתה השתגעת? מה אתה מוריד את המים? אלדד. פוקי? חומי. חומי? מה את עושה פה? היא הקלה. מה? מה יש לך? תגיד לי, מה זה? לך מפה, נו. רגע, רגע, אני רוצה לברר משהו. מה, דין דין, את כבר... אז תגיד, מה יש לך? זה נורא. מי זה? אתה מסריח, לך מפה.